מסע שורשים לפולין, 21 לאפריל 1998 עד ה-26 לאפריל 1998. השתתפות במצעד החיים בסימן 50 למדינת ישראל וציון עשור למצעד החיים. מרכז הארגונים לניצולי השואה יזם את הנסיעה המסובסדת לפולין לניצולי השואה בסימן 50 שנה למדינת ישראל. המשתתפים נסעו באופן מאורגן מטעם המועדון לניצולי השואה שבעיריית נתניה. אני מוטי בוכמן, ביחד עם אבי חיים בוכמן, זיכרונו לברכה, הצטרפנו אליהם ביחד עם עובדות סוציאליות, ראש עיריית נתניה צבי פולג, רעייתו טלי, וביחד עם נציגי עיריית נתניה. נולד 1860, תראה, נולד ניומן, ניומן. כן, היו ימי. בוא, אנשים מבוגרים מאוד. היה 50, אתה לא צעיר. לא צעיר? נו. מתי שהגיע, הנה, תקח בעזבון, היה 10 שנים, זה 9. תראה, זה מוצא יצחקון. מוצא יש פה. היו פה, היו פה בני אדם. לא, אנשים באו עם הכל. הם הביאו אותם להנה בשביל עבודה, לא הביאו אותם להשבדה, ככה חשבו, אבל בסוף היה מר. לא, אבל את הילדים ישר שלחו להשמדה, לא מה יצאו? ביחד מהבנים, הרי לא השאירו הרבה מהאנשים מהטרנספורט המיני, בודדים השאירו. הרוב חלקו ישר, בלי שום שם. ילדים הובילו למשרפות? ישר, ישר עם ההורים. רק מהשמנגל רצה לעשות ניסיונות? לא, זה הוציא קצת. דברים שלא השתנו לעולם, משקל, טרמוס, השתנה קצת, משפר, מופיעה, דשת, דיבור, לא יאמן. אז שאלו, תורה, אנשים שהיו שם, לא יהיו. מי שמכם יורסה ללכת, ללכת 70 קילומטר לדחר, להגיע לבייר. ואני עשיתי חישוב. ואז שמה לי ללכת, אם הייתי יהודי, הייתי מפחד, אבל תרגוי. אמרתי, לא, אני אסע, כי היה אדם כאלה בסיוע, וחי הפרייר. העיקר, שבוע שאני ניגשתי לרופא שם שמסס, בקשתי לנסוע. שאלתי, למה? אין לי כוח. שאלתי, אמרתי, מה נתלך? איפה שעוד נוסעים? אז מה, מרוב שמחה רצתי. הרצה הזאת הציל אותי בחיים. למה? ברגע שהוא ראה שאני רץ, הוא קרא לי בחזרה, נתן לי למערגל, בתחת. הוא אמרתי לך, אתה יכול ללכת. אתה יכול ללכת. מה קרה אחר כך? התחלנו ללכת בדרך, ביערות שם, אכלנו עשבים מה שהיה, פתאום נשארו שם, בזמן שעברנו מקום מקום, היו שם גרמנים שהיו אלה לא פוליטיים. הברכס, זאת אומרת, אנשים מעולם התחתון. אז נתנו להם רשת, לא היה להם חיילים, לשמור על היהודים. כבר כמה ימים היו חסרים, אני מכיר אותם שהיו ביחד. הוא אומר, מה יש? השמידו את כולם אלה שרצו לנסוע. אם אנחנו היינו גרים כמו בבתים אלה, יותר חזקים של הצבא הגרמני, ובשם בלילה הכניסו גז, והרעיל אותם, ואני נשארתי בחיים על זה. מה זה נהרג גורל בן אדם? כל החיים
אני לא יודעת, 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 אני לא יודעת,
לטפל בגיל כזה. רק אנשי קומן ומשהו שעבדו בעבודות. האדם הזה זה פוליטי, אתה לא רואה שוב, כן, כן, למעלה יש יהודי, למעלה יש אסירים של יהודי, צהוב. כל מיני סוגים של אסירים היה פה, ואם אתם רואים, יש קודם כל יש גם אסירים כאן אדום, זה פוליטי, זה לא יהודי. איזה פוליטי, איזה פוליטי, איזה פוליטי, מה זה פוליטי? יהודי, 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 הם ככה, היו חלק קומוניסטים, והיו מחתרת, היהודים כולם לבין של פוליטי, תשאו שזה נקרא מה זה, זה המחתרת באושבים לא רק המחתרת, זה הסימנים של למה זה אדום זה פוליטי זה לא, לא, הוא, זה איש הזה הוא כותב בדיוק את השם איפה בעצם אישים כן, כן, אישים יהודי הוא היה? כן זה יהודי? כן, כן, כן קובלסקי דרך ששמי הוא פחד הוא בלונדיני הוא רזה עובל קלט, זהו, עבור, עבור קטן זה כמעט כמו דברים שיש לנו עכשיו במנות. אנחנו מקטרים ואיך אנחנו עושים צפוף. ככה יש לנו תנאי בית מלון. שירותים. אבל אם יש לכם איזושהי תמונה לבית סוהר, תמצאו אותה מיד.
תנאי מגורים בבית הסוהר הזה היו רק איזשהו מוח מעוות לחלוטין. אם אנחנו רואים פה את המגורים, בתוך היש הציבור. האות רואות הראשון כמובן היו על סעון קנייה, ובדרך כלל את המקום לתת בפרסיה. לא בשקט, או כל החלונות פה מכוסים כדי שלא יראו. הרגה אותם בלי שבעצם הסיתנים האלה גם פה הם מסוכים. בחלק מהמקום של מהפורות, כן רצו כמובן שהשירים יראו. באיזה קיר אקוסטי. שיהיה להם חינוך מחדש. עצים וקש, שלא ישמעו את הקיריות. עצים וקש, כמו שאמרתי קודם, קיר אקוסטי ומכונת ארץ. אנשים לפני שקיבלו את המוות ביריות היו צריכים להריד כאן את הבגדים ואחר כך הם ירו בהם, וכאן זה המיטה, הם זהו, הוציאו אותם למקום אחר בשביל לקבור אותם. Prowizoryczne prysznic, żeby przyjrzeć do nas. To było w Kremlince. A ludzie nie chcieli, oni wzięli gaz, razem z wodą. Tam u pierwszego, tak, rosły dużo. מה זה פה, הוצאות להורג? Kozioł pomierzany kary oficjalny te malkoty, a la taka, la dupę się dali 25. Ja dostałem też nieraz. A ze, a szukana ze? Okej. A my ten szukan odrwa. Ale tutaj mogło być 50 lat. Nie jeden, nie jeden. Nie jeden, tak. Tu nie spali się. Na stojąco spali. Na stojąco. Na jutro spali. Zamurowano wszystko, oni tu siedzieli tydzień, miesiąc, dwa, bez jedzenia, bez picia, i trzymali ich tutaj właśnie, tymi, bo teraz jest to zburzone, a tutaj w zasadzie tak było, jak tędy tutaj wchodzili. Nie mogli ich zabić, nie męczyć się. Zaraz tak, zamykali kratę. On już nie żyje. A?
פה אנחנו יוצאים מאושוויץ, איפה שנכנסנו אתמול. אבא! עמוד הקריאה של רודולף אייס, מפקד מחנה אושוויץ בקרב. קל לומר מיליונים. לא היה רגע אחד בפולין שלא חשבתי על כך. לא היה לילה ששנתי נולדה בי. אמרי לי את האמת. את מסוגלת להמחיש לעצמך מה זה מיליונים? אדם אחד ויחיד שנתקעו מיקיריו. הובל בלילה, מאורטל מכל אל תאה. ניסה אל קרמטוריום. הדלקתי יד לפני שאני מרגיש רונס ואוויר לי. הדלקתי מן הרבני ביטו. מרגיש רונס ושאר לפסיק. הדלקתי מן הרמכל כביכים הללו. להחזיר את הגז, לחוי כל תערבות שדרשם בעצם. עד 1943 מי נראה כאן? נראו כאן אנשים שירו בהם או כאלה גם שהרילו אותם, כאלה גם שנפלו בזמן עבודה, או כאלה שמתו מתחת לבית. יחד, 70,000 אנשים. תגיד לי, איך זה נשאר ולא הרסו את זה? הגרמנים? זה מה שאומר את זה, למה זה הפסיק לעבוד ב-43? Z tyłu, jak przejdziemy, są drzwi, gdzie wybierano pochówki, kości, czaszki, wszystko to. I tam są אנשי שרפו את התנורים בקרמטוריום, הם גחו עם הכלים האלה את המתים. ולא אתם עשיתם את זה? היהודים. היהודים. ודחפו את האנשים בפנים שזרים. אחר כך הוצאו אותם על גבי הדברים כאן שנמצאים בשביל האפר שלהם. ולפזר או לקבור אותם. אבל אמרת שעבדת בקרמטוריום, לא? אני אף פעם לא עבדתי. לא, כי הרופא אמר על זה שעבדת. לא אמרתי. למה? אף אחד לא נשאר בחיים. מי שעבד בקרמטוריום, הם חיסלו אותו במשך הזמן הקטן ביותר. בסך הכל הם הפסיקו לעולם שלושה חודשים, מקסימום ארבע חודשים, ו... לנרות לזה שכל האנשים... אלה זה המקום
במקום שמפה לקחו את המתים וגלגלו את המקרוניות האלה לתוך המשרפות. אפשר לתוך המשרפות. Comme vous voyez dans ce thème à quoi il y avait l'espoir pour le thème à quoi. Ils sont nés dans la niche de la croisière, maintenant n'existe pas, parce que ce thème à quoi existe sur 3 années, 43, après 43. Comment crématorium? כתוב פה זהירות, מתח גבוה, סכנת חיים. הטבע נתן לנו את העץ, ומצד ימין של העץ אנחנו רואים את הארובה, שהיא המקום שיצא עשן מהקרמטוריום, בו שרפו את הגופות של המתים. אחד כנגד השני. הצהריים אחרי היציאה מאושוויץ והנסיעה לבירקן. Siti. את איפה הולכת? לעשות פיפי. אוקיי, שומעים. תודה רבה, הכל רואים. הביאה לי פרה. תודה רבה. זה אני. נורא קשה היה עד עכשיו הצילום. 3 קלטות בערך, איזה 4 שעות. עכשיו נוסעים לבירקנאו. עכשיו אני עם משקפיים, אז לא יודעים בדיוק לאיפה אני מסתכל. ככה הכל בסדר, חוץ מכמה תקלות קטנות, אבל אפשר לעבור על זה. טוב, זה עד עכשיו מה שסיפרתי, ונספר בהמשך אחרי בירקנאו. אנחנו נמצאים בבירקנאו אחרי שגמרנו עם אושוויץ. אלו המבנים ששכנו פה האסירים היהודים.
זהו, דיברת איתו? אל תשאל. כמה קשה לי לדבר את זה. זה הקרמטוריום מבפנים, אחרי שהגרמנים פוצצו אותו כשהרוסים כבשו את המקום בבירקנאו. לא כך שאת מפליקה, אני כאן בבירקנאו, במשרפות. אחריי רואים את המשרפה, עכשיו אנחנו הולכים בהמשך. אבא בטח רוצים שידבר איך הוא ברח וקורות חייו בבירקנאו. מי יכל אומרים, לא ראיתם איך? מי יכל? המקום הזה זה היה התפשטות של האש. לא היה שם שלו. לא, את הבגדים היו אנשים. סליחה, התפשטות של האנשים. כאן היה חדר גז. וכאן הקרמטוריום, המקום השריפה. איפה ששרפו את האנשים. הייתי פה בבירקנאו כמו שאמרתי, זה המקום האחרון, פה המקום ששרפו את הגופות. ואחריי, תכף תראו, זה המקום שהתפשטו אנשים והובילו אותם דרך פה, הובילו אותם לחדר בשריפה. וכאן איפה שאני עומד, תחתיי, זה היה חדר גזים שהרגו אותם. והמבנה הזה הושמד. טוב, נמשיך הלאה. זה היה בשנת 41-42. בהתחלה הם התייחסו לאנשים עוד איכשהו. לא, זה היה גם לגבות... אגב, לא כולם קיבלו את האפר. זאת אומרת, הכסף הגרמנים קיבלו את האפר. את האפר, את זה בלי. וגם אם קיבלו אפר, אף אחד לא ידע שזה... אז עשו איזה אפר בצנצנת ושלחו למשפחה. ואז גם יש... הם נורא אומנים. סילביה, יש. אז מאמר פמיליה, ארגת זו משרב. אמר, אין זה היום גזוק זם גשבורן, אז מיטס בקימן. אין צבי שזה חמנו מלפנגן צשרם, צבי מזו איזו דרך רד, צבי מזו משרב. בגנצה פמיליה זה מנבק, צבי מזו משרב. אם אתה זו גרעת, אין אין איז גקימן דרוב, זי ויל זן ציז אימץ גבליבן, אז אינצה בן גשרים, אז אי זון קנן, זכה במערם. דוס איז גדי זן זי, מינש גשרים, חיימן שכה בגשרים. נו, מי שתרגם.
אז אתה מה שהיא מספרת שהגרמנים בקצרה רצו שהם יכתבו מכתב, אם לא להורים אז לדודים, אם לא לדודים אז לבני דודים, שימצאו מישהו שיכתבו, ולאט לאט הם התחילו להבין שבעצם מה שהגרמנים רוצים זה שיכתבו גלויות שדרכם הם יוכלו להבין שנשארו עוד יהודים במקום הייעוד שלהם, ועל ידי זה לתפוס אותם, וגם לדאוג שהם לא יישארו סימנים, בדיוק להרוג אותם. לא גם זה, זה היה פוליטיקה, שאיך הם עם האנשים האלו, שאפילו נותנים להם מכתב שכתבו למישהו, לחברים, שלא כל כך רע, אתה מבין? זה גם היה פוליטיקה. כמה סיבות? טוב, רגע, בוחד. לא, אני לא מדבר, אני רק רוצה לראות. אני רק עושה מידע. How shrewd they were, how shrewd they were. You know, they promised us heaven. We are here, our parents are someplace else in another camp. Every time, you know, we would be fixed to go someplace, they would tell us, maybe we are going to see our parents. We wouldn't say too much. Really not, because there was that hope, they gave us that hope that we are going to be a family again, that we are going to see our family, we are going to see our parents. And they would tell us day after day, you are here in a camp, we have to separate you because they need different care, they are older people, they need different care, children, young children need different care. So you are here because you are able to work, you could go to work. Your parents are being taken care of a different way. Children are being taken care of a different way. So we believe them. You know, okay, we have it hard. We have it hard. Too bad. But still, you know, one of these days the war is going to end. And they said it's only until, you know, the war is going on. And then we could all go to our homes, you know, and live a normal life. מה שקרה, הם רצו, הגרמנים ניסו כאילו לנהל חיים רגילים, ואיך הם משכו אותם, את הילדים, אמרו, הנה, היום אנחנו הולכים לראות את ההורים שלכם, אז מהר תתלבשו, או תזדרזו, תעשו מה שאתם צריכים, הולכים לראות את ההורים. כל הזמן כאילו נתנו להם תקווה, או למה אתם נפרדים מההורים שלכם, כי את הילדים אנחנו צריכים לטפל באופן נפרד, וההורים נמצאים במחנה אחר, כי זה טיפול אחר בהורים. וככה לילדים כל הזמן מסרו דיסאינפורמציה כדי שימשיכו. ובכל זאת, אגב, במחנה משפחות מתחילות. לא, הייתי פחות מ-16, חודשיים, בעונה הזו. ביום אחרון של פסח, אספו אותנו לבית חרושת ללבנים, וכעבור חודש הביאו אותנו לכאן. כאן בסלקציה מינו לחוד אמהות עם ילדים ואנשים צעירים לעבודה, הם הלכו ימינה, שמאלה, תמונה הייתה, אם ראיתם פעם בסרט, הוא לא התאמץ על זה, הוא הכניס פה את היד שלו בין שני הכפתורים, וזה היה הקטע שהוא זה קבע, מי הולך למות ומי נשאר. ואז הצעירים, אלה שנתנו להם צ'אנס, הגיעו למרחצאות, אבל עוד לפני זה, בדרך אנחנו שמנו לב כי המשרפות היו פה ועוד היו בורות גם. והיה ריח של בשר שרוף, והלהבות הגיעו עד השמיים בצעקות. נעצרנו כאן ולא הילדים לא חשבו על זה, אבל היו גם מבוגרים קצת, גברים. אמרו, מה זה? מה אתם עושים עם ההורים שלנו? מה זה שם כל הצער? אז גרמנים, ממש עצרנו ולא רצינו ללכת. נעמד ונתן לנו נאום כמה שהם תרבותיים, עם הגרמני, ובאיזה חוצפה אנחנו מעלים על דעתנו שהם שורפים אנשים. זה פשוט מחסלים את הלומפן. שורפים זה השמטס.
וצריך להיות פה סניטציה, אסור שיהיו מחלות. אנשים באו לפה לעבוד למאמץ המלחמתי, ממש עמד שעה ונעה. כמובן אנשים נרגעו קצת, הגיעו למרחצאות, שם קיבלו פקודה להתפשט ולשאר בלי רכוש ובלי בגד ובלי צלם אנוש. אחר כך זה הלך לפי דרגות. במקום בעולם הראשון שמו ברמה אחת את הדברי ערך, ברמה השנייה את הבגדים, וברמה השלישית הנעליים, והלכו לאורך פרוזדור שעמדו ספריות וגילחו את השיער מכל המקומות. ואז הגיעו לאולם של מרחצאות אמיתיים. זה היה מאוד, על היגיינה הם שמרו, שפז וחרילה לא הייתי. גם ריססו אותנו קצת, וקיבלנו את השמטס, ונעלי עץ כאלה. זה היה בערך בסוף אפריל, משהו כזה. הצעידו אותנו לתוך אחד הצריפים במחנה סי, שיהיה. אני יודעת, אילנה, לא הכרנו אחת את השני ככה. אבל למחרת הביאו אותנו בחזרה לסאונה הזו, כמו שאת קוראת, לקנדה. ושם החזיקו אותנו יום שלם, ומה, עוד לא ידענו בדיוק מה יהיה בסוף היום. בסוף היום היה כעקוע של המספרים, אבל קודם כל החזיקו אותנו בסאונה הזו סגורה, בלי אף חלום, בלי אוויר, היא הייתה גם שם. ואז התחלנו לעבוד איפה, באותו מקום, איפה שהגעתי ביום הראשון והתפשטתי, ואז אני הייתי אחד מזו שאומרת לאנשים להזדרז מהר ולהתפשט ולהיכנס למסלול הבא. זה היה, היו גם עוד 10 צריפים לאורך המרחצאות האלה שמיינו את כל הפריטים לכל בגדים, כל מה שראיתם פה. חלק עבדו באריזה וחלק סבלים עד דרך אוקטובר, כשנפסקו יותר משלוחים לא היו, כי אז גם עשו, אני חושב שזה היה... התפוצצו את הקרמטוריום. מה הקשר שלך עם ה... אני גם הייתי פה. זאת אומרת, פה נפגשתם? היום. לא ידעתם שהייתם. תוך כדי דיבור, ראינו שאנחנו מאותו מקום. מאותו זמן. מאותו מקום שעובדים. אני באתי לילה, הייתי חייל ותיק, זאת אומרת, הייתי שנה וחצי במחנה ריכוז בפולניה. אז שמה, שהביאו אותנו הנה, הייתי גר כאן 500 מטר, חצי שנה, בצריפים. קודם כל, שהביאו אותנו להנה, אנחנו נחשבנו חיילים טובים, נתנו לנו מחנה זה, זה מחנה עבודה. ואני קיבלתי מזל שלי, העבודה הכי קשה, קשה מאוד, אבל מה זה? קיבלתי תוספת אוכל כל יום שלישי בשבוע. איך זה היה? כל יום שלישי נכנסנו לרייטל בן דרך השער, תזמורת בצד ימין, ונגנת הטובים ביותר בעולם היהודי, באו שם לנגן את תזמורת הזאת. נכנסנו, סקרו לנו חמישיות, אבל היות זה היה יום שלישי, אני צריך לקבל את התוספת. לא אכפת לי כלום, רק את התוספת. ניגשנו למקווה, שם היו ארגסים, כל אחד קיבל חתיכת לחם ומקנית. בצד ימין, ב10 מטר איתנו, היו תלויים רוסים שברחו מהמחנה, שהיו תלויים במחנה, כדי שכל אחד יראה סופו של דבר, מי שיברח, מה יהיה סופו. ואני ראיתי את זה גם.
לקחתי את הלכת, פתאום אני מרגיש את הריח של היהודים בהונגריה, חזל שלנו היה למות, אני הייתי יפתיק, אני יודע, באמת היה נמרא. והם גם כן לא ידעו על כל זה, אני ידעתי על כל זה. אז ראיתי את כל זה, גם הסריפות וגם האלה שעשויים, לא היה אכפת לי שום דבר, לקחתי את הלחם, ברחתי בשביל לאכול אותו וצריך איפה שהייתי גם. זה היה יום עבודה רגיל. עכשיו, טוב, מה, דברים אחרים. מה עבדת אז? מה? ומה עבדת? אני עבדתי, הייתה קומנדו, קוראים לזה קניגס גרם. היינו צריכים לעשות כל יום 10 מטר באורך, בעומק 1.40 מטר. שם היו מכניסים כאלה צינורות מחמרה, כשהמים בחורף כאן, יש, לא יורדים המים, כי המים מאוד שמינים. לתת להם אוויר למים להיכנס למטה, ושם הם כבר היה להם ואדי בשלהם. ועד זה קיבלנו את העבודה. ועד העבודה הקשה קיבלתי עוד לחם. אבל הייתי מבסוט, למה? עצם כשעציתי את העבודה, לא קיבלתי 25 מלכות. מי שלא עשה זה קיבל. ואני אמרת, אני רוצה לעמוד בעבודה, לא רוצה ללכת לקרמטוריום. אז מילאתי כל החובותיי כלפי עבודה. וזה דווקא עזר לי הרבה, כי אחרי הכל הגרמנים, מה שהם היו רעים, הם התחשבו באחד שהוא היה בסדר. אז שאלת לך דוגמה. ראש השנה, 44. עושים מיון. איזה מיון? לוקחים, היה, כאן עוד נשארו כאן, קמינים כאלה, שניים. והחמין שניים זה היה תנור, כל האורך של המצרצרים. אז היו לוקחים אותנו, מצד אחד הורדנו את הבגדים, והיו שם רופאים, אסף, כחלה, בדקו אותנו, ראו מוזלמנים. כל אחד, אתם יודעים מה זה מוזלמן, אנשים רזים, כמו גנדי. העיקר שבא תורי, הוא אומר לי, תשאל לי את התעודת זכות המספר, את התעודת זכות שלה, אני נותן חפץ קפו גרמני שהוא היה אחראי עליי, הוא היה גרמני פלילי, לא פוליטי. הוא ניגש לרופאים שם, אומר, תשמע, הבחור הזה תשאיר לי תלקח 5 מאלה במקומו. למה? אז כאן אומר, כמו שאמרתי, אני הייתי חייל טוב, פועל טוב, אני התחשבו. וזה היה באמת מציאות החיים שלי, זה לא פעם אחת, הרבה פעמים היו קרים מוכרגעים. וזה, מי שהיה לו יותר, זאת אומרת, הכיר את הגרמנים, גדל להסתדר גם עם הגרמנים, גם מהצד, וגם מזל גדול. מי שלא היה מזל, לא נשאר אף אחד. אבל דבר אחד ראיתי, מי שרוצה להיות בסדר, אפילו אצל הגרמנים, תמיד תתחשבו. גם בסוף, היה לי כאן מקרה, אתם לא ראיתם כאן, יש כאן צריף אחד, סיפרתי כבר לכמה. הצריף הזה, למעלה היו חלונות, וכשהתחילו הגירוש, שהביאו את האנשים מכאן למחנה אחר, היו עושים מיון שוב פעם, סלקציה. טוב, לוקחים סלקציה, מכניסים אותי ומאוד חבר לצריף הזה. אני מסתכל על הפרצופים של האנשים האלה, אני רואה את עצמי. מה הם, ככה אני? אז מה עושים? איך אפשר לנצל? אני לא רוצה לעמוד, שנים רבות אני לא חיים בשביל שיהיה בחיים. פתאום עכשיו לסוף אני אמרתי, עליתי על מיטות והגעתי לחלונות למעלה, ומתחת לגר. פרצתי חלון, ירדתי למטה והסתבכתי במחנה, היה אי סדר, והצטרפתי לקבוצה שיצאה לעבודה ושלחו אותם למקום אחר. זו הייתה הצלה האחרונה שלי בבית חולים. עכשיו את רוצה לדעת שאני אתמול בפרול ביחד, הפיצוצים של הקרמטוריוס. יהודי יוון, הם עבדו והם לא רוצים לדעת, הם לא רוצים להגיד, אבל אני יודע, היה להם בלוק מיוחד, בלוק שמות שם. והם היו מגודרים אפילו, עד כדי כך, כדי שלא יגלו במה הם מגודרים. מסופר לנו. והם לפעמים, אז יצא לנו, לדבר את המעצים. כדי שלא... כן. יש כל מיני סוגים יהודים. מי ממלט מעלה דחת שיש לך קצת תשובה, שזה הסוף. לא יכול ללכת.
אני מצלמת את אמא שלי, אז האישה הזאת נכנסת, אז אני עושה עוד תמונה, אז היא עוברת ככה. אני לא הבנתי, אתה אמרת משהו על היוונים, שלא רוצים לדעת מה למשל. יהודי יוון עבדו בעבודה שחורה. מה למשל? לא אותם דקבל, הם הוציאו את הגביות. זה מה שאמרת, אף אחד לא שאמרת. הוא רצה להגיד שבגלל הכוח הפיזי, והם היו קבוצה, והיו מורגלים בעבודות כאלה, אז לקחו אותם לעשות את העבודה. היוונים לא רוצים לדעת, למה לא רוצים לדעת? לא, כי מנסים למחוק את ה... כי באושוויץ אחד, בן דוד שלי, הוא עבד במשרפות שם. כן, אז זה מה שאני אומר. אתה יודע מה שהיה? לא, הוא מאמר שמנסים למחוק מהזיכרון, כמו שאמרת שדוד שלך לא רצה לבוא בן דוד לא רוצה לבוא לפה. הוא היה פה, הוא עשה סרט. לא, אני אומר, מנסים למחוק את זה מה... אני רוצה להכניס את יהודי יוון, שהם לא אשכנזים, גם סבלו מזה, להפך. כל בארץ מדברים עדות, אשכנז, כי אם אתה רוצה לדעת, לפני מרד גטו ורשה, מי שעשה את המרד, זה יהודים סלוניקאים. יש ספרות בארצות הברית, כן, לא רוצים להכניס. לא מדובר כאן מי שעשה קודם ושאחר. עובדה, היה מרד גטו ורשה, יוון, הם לא ידעו את השפה.
גרמנית, כי היהודי אשכנז... לא, מה זה, גם אני לא יודע גרמנית. לא, לא, אל תבין אותו לא נכון, כי בסוף הוא רק אומר לזכותכם. ואין לו שום טענה, הוא מסביר בצורה במוח הרע של הגרמנים, למה לקחו את יהודי סלוניקי? אחד, שלא הבינו שפה גרמנית, אז גרמני יכול להגיד לגרמני שני משהו, והוא לא מבין מה הוא אומר לו. והם היו חזקים, ואנשים שעבדו, זה אז בלית ברירה. הם עבדו טובות, הם לא הייתה להם ברירה. יהדות סלוניקי. לפני סלוניקי עבדו, פולנים עבדו בזה. מי עשה את המרד, אתה יודע? אגיד לך את הגלות. פולנים עשו את המרד, כמו בוורשה. אותו דבר, רק פולנים הראשונים. אז אלוניקי עבדו לפני זה, אבל המרד אני יודע מי היה כאן. מה שאפשר להגיד לגבי יהדות סלוניקי באמת, לא רק סלוניקי, בכלל על היוונים שהגיעו הנה, לפחות מספרים, מה שנקרא הוותיקים פה, הפולנים, וקודם כל הגיע יהדות סלוניקי הנה, ולא התייחסו אליהם כמו אל יהודים. כי יהודי שלא מדבר יידי, אדם שלא מדבר יידי שהוא לא יכול להיות יהודי. בהתחלה זה היה ככה, אבל אחר כך הם למדו, לאט לאט, אתה יודע, יש לי חברים הכי טובים מיוון, ועכשיו לא, אחרי מלחמה. טוב, שרת לי גם שיר ביוון. מה? שרת לי שיר ביוון. שרת לו שיר ביוון. אותן נחסיס, תודס, תמסיס, מיסיס. תראה, עובדה שאני אהבת את הגן. למדתי את השירים. אולי אני לא הבנתי למה התכוונת. לא, לא, להפך. אני חיפשתי את המחשב, חשבתי. המילה זה משהו אחר. מושב, רש. היה להם הכל טוב, לא היה חסר להם שום דבר. הפקיד שלהם היה רק לחפש את ה... אולי מהונגריה, אולי קרוב להונגריה, אבל רומניה, הם גם לא יצירו את הרומניה, אני לא חושב שזה שלו בחיים, אבל בזמן שהם חיים, השוק אולי יהיה מחר יותר, יבואו להנה, יפתחו את הבקומות שלהם, שהם עברו. אבל היה... לא הגיעו יהודים, לא יודע מה זה חד... והעידה מוועד הקהילה, יש תיעוד על זה, מורשת. ושם אחר כך הזמינו את הבת שלה, שהם היו, הם בארץ היו, ודודה עד עכשיו ואז ישבו את שתי העדויות האלה וגילו שהעדות הזו הגיעה גם לשוויץ, שהם היו ניוטרלים והם היו אמורים לעזור, אבל הם עזרו לגרמנים במעבר הרכבות עם היהודים להשמדה, לא ליהודים לסדר. טקס התייחדות. בסדר, לא. שבו אגודלו של יוסף מנגלה קבע גורל של עם לחצות את הגדרות שהחשמל שהוזרם בהן עזר לכמה יהודים לקרב את קיצם לומר קדיש בעברית על חורבות הקרמטוריום שמשפחות צעדו בו עירומות אלי אבדון ולדעת שלמרות ועל אף הכל אנחנו כאן. איה לוין. אלי אלי למה עזבתני אלי אלי
Sache kannst du fragen. Sag mir, wer es kennt, mit welchen teuren Farben Gott Mensch alle Menschen. Los, weißt du, wo sich ein Mensch a jüdische Mame. Es gibt nicht besser in der Welt, a jüdische Mame. Oh, wenn die Bitte, wenn die Welt, die scheine Licht, die Gesine heus, wenn die Mame ist,